לאנשים שחפשו את הקסדות האלה, על הרומאים, ונדבר גם על האיש שנצלב, ובזכותו, או אם תרצו, בעקבותיו, הצלב הזה הפך להיות מקודש. מקודש לדת המונותאיסטית הגדולה ביותר בעולם. אז מוכנים? אנחנו מתחילים את השיעור. עליית הנצרות מכת יהודית לדת חדשה. אז אם הכל בסדר והכל מובן, בוא נצא לדרך, בואו, אנחנו מתחילים את השיעור. נתחיל בחידה. מה לא בסדר במצבה הזאת? כתוב במצבה בהגדלה. פה נגבר משה בן חתואל ז"ל, זיכרונו לברכה, מת בשנת 30 לפני הספירה. תקשיבו היטב להסבר של יציר הזמן, אולי תגדלו את הפתרון. הפתרון בסוף השיעור. השיעור שלנו יהיה מחולק לכמה חלקים. יהיה לנו 20 דקות שיעור עד ההפסקה ועוד 20 דקות. במהלך השיעור אנחנו נדבר קודם כל על איזשהו סדר בציר הזמן, נדבר על האימפריה הרומית והקשר שלה ליהודה, היא ארץ ישראל שלנו. מי זה, אחר כך נדבר, מי זה אותו יהודי שחי ביהודה, אי ארץ ישראל, שנקרא ישוע. נדבר על דמותו, מנהגיו, הסמלים שנקשרו, אירועים מסוימים בחייו, לא הכל כמובן. נמשיך עם מי המשיך את דרכו ומהי הנצרות בימינו. אז יש לנו עוד הרבה להספיק, אז קדימה. ציר הזמן, הבטחתי ציר הזמן. מאחר שאנחנו מדברים על ציר הזמן, צריך להבין דבר פשוט. אנחנו רואים כאן את שלטון רומא על יהודה, רואים את הולדת ישוע, צלבת ישוע, חורבן בית המקדש, ונצרות דת האימפריה הרומית, איך הכל מסתדר? ומה הקשר לפני הספירה ולספירה? עכשיו, אם אנחנו נרצה לדייק, בואו נעלים את הדברים האלה ובואו נשאר כאן. בואו נדמה עכשיו שאנחנו בקניון, נכנסנו לקניון וזה הקומה. מתחתיו יש חניון ויש קומה ראשונה, קומה שנייה. בואו נשאר בקומה הזאת, קומת הכניסה, שם תמיד הדברים המעניינים. אבל הגענו במכונית, נכון? אנחנו לפני האירועים, אנחנו לפני ישו. יש פה דברים שקרו לפני זה. יהודים חיים בארץ ישראל, הם היו תחת שלטון יווני, ולפני זה פרסי, ולפני זה תקופת הבבלים, ולפני זה חלקם היו אצל האשורים, וחלקם היו תחת מלכי ישראל, יהודה ודוד. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים על התקופה הרומאית, והתקופה הרומאית התחילה עוד לפני שישוע נולד. זאת אומרת, הוא נולד לתוך התקופה הרומאית. ברור? אכן השליט הרומי, המצביע הרומי, פומפיוס, שכבש כאן את ארץ ישראל, הוא כבש אותה בשנת 63, שימו לב, לפני הספירה. על ישו מדברים שהוא נולד בספירה, הספירה מתחילה, מה זה לספירה? הספירה הנוצרית, ללדת ישו. אין אפס, זה אחד, בסדר? יפה. עכשיו, הוא לא חי הרבה, הוא חי עד גיל 30, ויש כאן שגיד 33, כמעט שהיסטורית, הוא נולד כנראה עוד לפני מה שסופרים הנוצרים, ארבע לפני הספירה, וזה מסתדר מצוין. סביב 29-30 שהוא נצלב, אז הוא היה בן 33. אחרי מותו כ-40 שנה כבר נחרב בית המקדש, חצי מיהודים כבר יצאו לגלות מאזור ירושלים ויהודה. אבל מה שמעניין אותנו זה גם הדת הנוצרית. שימו לב מה קורה, הנצרות מתפתחת רק אחרי מותו של ישוע, והיא מתפתחת לא ישר כנוצרות, זה לוקח זמן לנצרות. זאת אומרת, האימפריה הרומית, עד שאתה תקבל את ישו לוקח זמן, שימו לב, 324, זאת אומרת, 324 שנים לא קיבלו את ישוע, הוציא אותו להורג. מישהו הוציא אותו להורג בצליבה, שהעונש מקובל בתקופה הרומית למורד במלכות, היו הרומאים. מסובך? מקווה שזה יסתדר בהמשך. אז בואו נמשיך. אז בואו נדבר קצת על ארץ ישראל, ולפני הכל, האימפריה הרומית. אז האימפריה הרומית, מפה שלקחתי ממתח, אתם רואים, היא מקיפה בעצם את הים התיכון. לכן הם קראו לה ים, ים התיכון, שאנחנו קוראים תיכון אמצעי, קראו לזה מרה נוסטרום, מרה ים נוסטרום שלנו, בשפה הלטינית. וארץ ישראל אכן מופיעה בתוך המרה נוסטרום, זה חלק מהכיבושים שעשו הרומאים במהלך המאה הראשונה לפני הספירה, וגם לאחריה, והם שלטו בעיקר סביב הים, זה היה טוב להם, מסחר וכו'.
בכלל, מה זה אימפריה? אימפריה זה מדינה שולטת על עמים אחרים. אם הם התחילו מרומא, איטליה, כבשו עמים אחרים, אז הפכו להיות אימפריה. זו הסיבה שהיא אימפריה. מי ששלט, מי שעמד בראש האימפריה, בתקופה מסוימת, ושוב, לא ניכנס עכשיו לתולדות כל האימפריה הרומית, נושא שנלמד בכיתה ו', טובה שלמדתם על זה, זה בעצם הקיסר, קיסר הרומי, הקיסר הרומי, והוא שולח לאזורים שהוא כובש נציבים, הוא לא יכול לשאול בכל מקום. בסדר? זה מובן. שימו לב איפה ארץ ישראל ממוקמת, הקפתי לכם את זה מראש באדום, לאזור הזה שהם כובשו קראו פרובינקיה יהודיה. עכשיו, פרובינקיה זו יחידה מינהלתית בקיסרות הרומית, קיבלה מעמד של פרובינקיה, ולכאן נשלח נציב. בסדר? עכשיו, שימו לב, פרובינקיה יהודה צבועה בצבע כתום. אל תסתכלו על צבעים אחרים כרגע, זו לא מטרת המפה. ומה שחשוב לי זה ששימו לב לעיר ירושלים, ליד ים המלח, שימו לב לשתי ימות, אחד מצפון זה ים הכנרת, ומדרום ים המלח. ליד ים המלח, משמאל, אתם רואים את העיר, ירושלים. וליד ירושלים יש עוד עיר שנקראת בית לחם. תזכרו את זה. ליד ים הכנרת, בצפון, אתם רואים את העיר טבריה, מעליה יש עיר שנקראת נצרת על הערים, לא כתובה כאן, אבל היא חשובה על הסיפור שלנו. אמרנו הנציב עמד בראש, במקרה הזה הקפתי לכם בעיגול, איך נראה הנציב, שבמקרה הזה רואים אותו מציור, שנעשה הרבה יותר מאוחר, לא בתקופתו של ישו, הוא לא ישוע, לא יודעים עדיין איך הוא נראה באמת, לא נשארו ציירים שציירו אותו, לא נשארו מטבעות כמו אצל הקיסר הרומי, הקיסרים הרומיים הפסלים, שנדע בדיוק איך הוא נראה, כמו שבתקופתו האמינו בו מעטים בלבד, ולכם משארים שככה היה נראה משפטו מול הנציב הרומי, ולכן הקפתי לכם להראות את המעמד של הנציב, הוא אותו שליט בפרובינקיה יהודיה. מה הרומים השאירו? השאירו לנו שרידים, שרידים ארכיטקטוריים, זאת אומרת בבנייה, אם אתם נוסעים לקיסריה, הולכים לראות תופעה של אייל גולן, הולכים לראות תופעה של שלמה ארצי, נוסעים לראות בקיסריה, נכון? הופעה באמפי, זה התיאטרון הרומי, מי שגר ליד בית שאן מכיר גם עוד תיאטרון מאוד מאוד יפה, עוד רומי, כמובן הכותל המערבי זה מהתקופה הרומית, קיר תמך של הר הבית שעליו היה בית המקדש, זה כמו שנשאר, וכמובן, עמות מים שחי ליד נעריה, מכיר את האקוודוקטים או ליד קיסריה, כן, עמות המים מהתקופה ההיא. נשארו גם החוק הרומי, בסיס לכל מערכת החוקים באירופה עד היום. השפה הלטינית, הזכרתי קודם, אתם צודקים, אמרה נוסטרום, נכון. זו שפה בינלאומית שהשתמשו בה אחר כך, המוסדות של הנצרות שנקראים הכנסייה, וזה בסיס לשפות אירופאיות שונות, לכן הן די דומות. אני למשל דוברת ספרדית, אז קל לי להבין טיפה לטינית, מי שדובר רומנית או דובר צרפתית, כל השפות היו איטלקית, הן שפות שהבסיס הרחב זה הוא לטיני, ויש כאלה שפות אחרות יותר בצפון, שמדברים גם קצת לטינית, ולכן יש קצת קרבה לשפות שציינתי קודם, וזה האנגלית או הגרמנית שיש בהם גם בסיס לטיני. אז גם השפה יש... נשארה מהתקופה הרומית. הדת, היא הייתה דת אלילית, הם האמינו בלילים רבים, אתם זוכרים את זאוס ואת כל מה שלמדתם על המיתולוגיה היוונית. הרומאים פשוט תרגמו את כל האלים האלה היוונים לאלים רומים. ומיעוטים כמו יהודים, שעד אז לא הייתה עוד דת שהאמינה באל אחד, זה היה יוצא דופן, קיבלו, זכו לסובלנות, אפילו אפשרות לקיים את הפולחן שלהם, או בזמן ללא בעיות. אפילו הנציבים היו די נחמדים. עד תקופה מסוימת. בעצם אם אני מסתכלת על רומא, הם השאירו לנו, לא רק בארץ ישראל, אלא בכלל בעולם, באירופה, איפה שהם היו, הרבה מורשת, יש ביטוי שאומר, כל הדרכים מובילות לרומא. אבל זה לא רק בגלל הדרך, הם השאירו אגב מערכת כבישים מסודרת מאוד וכו', אלא בגלל התרבות וכל הדברים האחרים שציינתי. השרידים למטה הם שרידים מהרומא, עם הפורום הרומאי, שאפשר לראות אותם באיטליה עד היום, ברומא בעיקר. אז מה היה ליהודים? מה? סבבה? מה? רגע אמרת, הכל היה בסדר, מה יש לכם מהרומאים האלה? רומאים דווקא נראו אנשים נחמדים, לא? מה הקטע? אז לא כל כך. שימו לב, ליהודים בכל זאת היו תחת כיבוש, לא היו להיות תחת כיבוש. מה גם שכל הזמן מאיימים עליך באיזשהו חרב,
אבל החרב נפלה לי, אחרת הייתי מראה לכם, או ניקח חרב אחרת. חיילים הם לא של חם, ומספיק שאחד לא אוהב אותנו, כזה, אלא יהודי, בוא לכאן, כן, תביא כסף, תביא משהו. לא נעים. בכל זאת היו גם נציבים לא נחמדים, כמו שאמרתי, שלפעמים עשו צרות וגרמו ליהודים להתעצבן. אבל בעיקר היה עניין כלכלי, כן, היה עניין כלכלי, הכיבוש החבית העול, הרומאים הטילו מיסים. למה לעשות? לוקחים מיסים. אתה לא העם שלו, ולוקחים מיסים, ו... סבבה, אז הם מתחילים לקחת לך יותר כסף, אז הם לוקחים מיסים, הכהנים שמתחזקים יחד עם הלווים את בית המקדש לוקחים גם כסף, ועוד יש לך כל מיני חובות לאדון, אם אתה תחת אדון אחוזה כלשהו יהודי, אז אתה משלם בלי סוף, מיוחד בנתה מהמעמד הנמוך. אמרנו גם את העניין הדתי, בכל זאת הרומאים היו עובדי אלילים, וחלקם לא הסתדרו מהדת היהודית, ועירו הערות, לא היו נחמדים. צריך לזכור לנו שהיו פה, חוץ מיהודים ורומאים, היו פה תושבים, שהיו יוונים, יותר קרובים בתרבות ובדת לרומאים. גם איתם לא היה נחמד, במיוחד בערים מעורבות, כמו קיסריה או בית שען, ובקיסר בכלל היו כל הזמן סכסוכים, סביב שבת, סביב שטח, סביב כלכלה, והיה מתח, אז היו ליהודים מתח עם הרומאים, מתח עם, עם השכנים הנוחרים, גם בין היהודים ובין עצמם, הזכרתי קודם, היה מעמד של כהנים מאוד מכובד, והיה מעמד היה של הפרושים, והיו כתות כאלה משונות, שרצו לתת תקווה לעם, לקרוא משיחים, ובין המשיחים האלה, היה אדם בשם יוחנן מטביל, קרוב משפחה של ישוע, וכן, ישוע הצטרף לאותה קאט של משיחים בהמשך. כן, לאותו קאט, זו קבוצה מאוד מאוד קטנה, קבוצת שוליים בחברה היהודית. וזה טיפח את התקוות המשיחיות. חיכו למישהו שיעשה טוב, שיביא סוף סוף תקווה. אז אם כך, בואו נתחיל. עכשיו אנחנו עוברים לפרק על ישוע. הוא נולד יהודי, חי כיהודי, ומת כיהודי. ישוע, כפי שאנחנו רואים, נולד ב-4 לפני הספירה, אני הולכת לפי האמת ההיסטורית, ואם לא, לפי המסורת הנוצרית ב-1 לספירה, ונצלב 29, אמרתו 30. אתם רואים את אמו, אמו מרים, אביו יוסף, באו מנצרת, הברית החדשה שאותה נזכיר בהמשך, מספרת על לידתו, המופלא, הנס קרה, שאמו תופסת אותה צירים, היא באה מנצרת הרחוקה מהגליל, יורדת עד כיוון ירושלים בית לחם, באותה תקופה על חמור, כך הרבה זמן, ימים שלמים, אישה שצריכה ללדת. ולמה היא עושה את זה? כמעט שבדיוק באותה תקופה הרומאים מחליטים לספור את כל היהודים, עושים בדיקת נוכחות, מה שנקרא, מספירת מלאי של האוכלוסייה שיש שם, מלאי לצורכי מיסים, והם דורשים מהמשפחה תבוא עד לבית לחם, איפה שהמשפחה של יוסף, וזהו, אנחנו רוצים לראות אתכם. ושם אין, היא לא מחזיקה מעמד, היא יולדת במקום הראשון שמוצאת, העיר הייתה מאוד צפופה, היא יולדת באבוס, איפה שמאכילים את הסוסים. שם היא יולדת את בנה ישוע. יש הרבה סיפורים על הלידה, על מריה והקשר המיוחד, איך נולד, הוא בן האלוהים, אנחנו נולד בדיוק לאישה, ועם האבא האמיתי של היה אלוהים או יוסף. נשאיר אתכם מהשאלות האלה למקום אחר, או שיעור אחר, זה לא, זה מאוד פילוסופי, לכן לא אענה על זה כאן. מה שחשוב שהוא נולד בבית לחם, ויש איזה משמעות. אתם יודעים שדוד המלך, כפי שלמדתם בתנך, בשורי תנך, נולד בבית לחם, משפחת ישי נולדה בבית לחם, אביו של דוד. אומרים שהמשיח, על פי המצרות היהודית, יבוא מבית דוד. אם הוא נולד בבית לחם, אז חייב להיות שבברית החדשה יהיה כתוב שהוא נולד בבית לחם, הוא לא יכול להיוולד בנצרת. מה שפתוח, הוא גדל בנצרת. הוא גדל בנצרת, כמובן בפרובינקיה, עם כל הבעיות שהיו בה, לאבא צנוע, משפחה צנועה, ענייה, אבל מחזיקה מאמן. אביו היה נגר, סביר להניח שגם ישוע היה נגר, אחר כך הוא היה ילד מאוד סקרן, הוא היה רב, מורה, מטיף. מסבור שבילדותו אפילו הוריו ביקרו לא פעם בבית המקדש בירושלים, עלו לרגל בעצם בחגים, באותה תקופה עלו לרגל 3 פעמים בשנה,
הוא מספר שיום אחד הם שכחו אותו ילד, הילד פשוט נשאר לשמוע הרצאה כל כך מרתקת מאחד הרבנים, שהוא שכח את ההורים שלו, והם שלו שכחו ממנו, והם חזרו לקחת אותו, וגילו אותו מקשיב. לכן הוא הפך בעצמו למורה, מטיף, אדם בחור מאוד מתוחכם. אגב, באותה תקופה לא כל היהודים למדו, לא כל היהודים ידעו קורא טוב, לא כולם היו משכילים, וזה היה מאוד חשוב, יוצא דופן. משה היה לו גם כישרון ל... או... יותר צו סגולה של ריפוי, הוא היה מרפא חולים, צורעים, אפילו אומרים שהוא החזיר אנשים ממוות, שהיו עצב מוות בדאי או מגסיסה. אז מה ייחוד? לא משנה אם אנחנו מאמינים בישוע או לא, בניסה ובעטפתו, מה שחשוב שרעיונותיו הביאו להקמת הדת המונותיסט הגדולה בעולם, וכל מה שתדעו בהיסטוריה מעכשיו ואילך, קשורה אליו, ולכן חשוב ללמוד. מה גם שאנחנו חיים בארץ ישראל, ופה נמצאים במקומות הקדושים, לפחות קבר, כניסת הקבר שזה המקום של אצלם. אז בואו נסכם עד עכשיו, דיברנו על לידתו בבית לחם, הוא גדל בנצרת, שם מטיף לראשונה, אגב לא קיבלו אותו בעיר שלו, תרצו עיירה קטנה. אומרים בעצם אין נביא בעירו, אתם תראו את זה אותו דבר אצל מוחמד, כשתלמדו על האסלאם. קשה מאוד לשכנע אנשים שמכירים אותך מאז שהיית תינוק, שראו אותך אוכלת, יונקת שד אימו, פתאום הופך להיות נביא מול העיניים. ולכן לא קיבלו אותו, הוא נאלץ לעזוב, אפילו שהוא ברח, פחד שיפגעו בו, והוא מגיע לטבריה. אבל בין הסיורים שלו עוד לפני שירד לטבריה סופית, הוא טבל בירדן, ושם בטבילה שלו, הבן דוד שלו שהיה מנהיג כת המשיחים, רואה בו שהוא בן האלוהים, מכיר בו. כאן אנחנו רואים את ההערה שהייתה ליוחנן המטביל, שטבל, כשהוא רואה את, שהוא מטביל את ישו. שימו לב, אחד התקסים המקודשים בנצרות, אחד הראשונים לטבילה, לזכר האירוע הזה. לאט לאט מתקבצים סביבו 12 תלמידים, שישו אסף אותם, בחר בהם, האמינו בו. כאמור היה מחולה ניסים ומרפא חולים, אכל עם התלמידים של הארוחה האחרונה, נדבר על זה בהמשך, משפטו, צליבתו ותחייתו לפי הנצרות. אז אמרתי, הזכרתי שני ניסים, אחד השמאלי זה ההליכה במים, בכנרת, תנסותם ללכת אחרי כמה צעדים בכנרת, ולא משנה מה המצבה של הכנרת באותו זמן, אנחנו ב-2020 הכנרת די מלאה, אבל אחרי כמה צעדים אתם בעומק, התחתית היא מאוד, הקרקעית מאוד עמוקה. אומרים שהוא הלך, פשוט הלך, ולא לא טובה, ולא על מצופים, הלך. אז יש איזה גם הסברים מדעיים, איך הוא יכול היה ללכת, אולי איזה לשונית, אולי מה הייתה יבשה, אבל בכל מקרה, הוא הלך בלב הימה, זו הכוונה, בעוד התלמידים שלו שתים בספינות, וזה הנס, אחד הניסים, עוד נס ידוע, זה שהוא הגיע למקום של עניים, של דייגים עניים, והוא פשוט מאכל אותם, מחמישה לחמים, כפי שאתם רואים בציור, מדברת על הציור הימני, ושני דגים מכיל כ-5,000, גדול, וואלה, ועוד כמה ניסים שאין לא נדבר. הרעיונות של ישוע, אגב כל דמות חשוב שנדבר על הרעיונות שלה. הרעיונות של ישוע כללו אהבת האל ואהבת האויב, אהבת האויב. בואו נדמה את הסיפור הבא, אתם יורדים לחצר, בא ילד מאיזושהי סיבה, לא התכוון, תח, נתן לי כמו כפה. מה הרגשה? מה אתה רוצה לעשות באותו רגע? אני מקווה שאתם לא עושים. אבל מה בא לכם לעשות? להחזיר. אבל אתם מתאפקים. סתם, ככה צריך לעשות. ואתם באים למחנך, ומספר. הוא בא ונתן לי כפה, היא הרביץ לי, הכרתי עליה לכי. אז המחנכת, או המורה מקצועית, או הרכזת שכבה, מנהלת, או מנהל, לא משנה. קורא לשיחה ואתם מדברים ומסדרים את האדורים. ישוע דבר כזה, אנחנו מדברים על אנשים מבוגרים. לא התכוון רק לילדים, התכוון בכלל. מי שמכה אותך ללחי, תן לו גם את הלחי השנייה. מה? מה? אין דבר כזה. את רואי את זה, מה, אני מחכה שירביצו לי? מה, נתן לו גם את הלחי השנייה? זה הרעיון של אהבת האויב. בכלל, הדת של ישוע מדיברה על אהבה. במשך ההיסטוריה שאנחנו מכירים, זה לא כל כך הרבה אהבה, הטיפה הנצרות, אבל זאת הייתה אהבה. וזה נקודה חשובה, תזכרו את זה גם שתלמדו דברים נושאים אחרים. הוא דיבר על תורת החסד והמוסר, המון חסד, המון
לחפר על חטאים, לבוא לעזור לזולת. דיבר על עוד נושא, הוא דיבר על מלכות שמיים. עכשיו רע לכם, אין לכם דברים. אתם משלמים הרבה מיסים. הרומאים מכים אתכם, הרומאים מתעללים בכם. רע לכם. שתדעו שבעתיד יהיה לכם טוב. הוא קרא לזה מלכות שמיים. יש כאלה שהבינו מלכות שמיים כמלך, מדבר על עצמו כמלך. אם אתה מלך, הרומאים שומעים את זה, אתה רוצה למרוד במי בקיסר, במלך שלנו. הקיסר הרומאי זה מרד. והדין על מרד זה צליבה, רוצה להורג בצליבה. ולכן זה היה מאוד מסוכן מה שהוא אמר. אז איך הם התייחסו? היהודים, רוב היהודים, אנחנו מדברים על קהילה יהודית, וראוי היהודי, דיברו על זה שזה דברי כפירה. מה פתאום מדבר על עצמו כבן אלוהים, על מלכות שמיים? משיח שקר. הרומאים אמרו, ישוע מורד במלכות. מדבר על מלכות שמיים, כנגד המלך שלנו, כנגד הקיסר. והמיעוט שבמיעוט, אנחנו מדברים על עשרות, ואחר כך אולי הגיע ל-100, אולי 150, 200 איש, גג, כן? אפשר לדעת, אנחנו מסתמכים על, בעיקר לברית החדשה, וקצת על ספרות חיצונית, מעט מאוד מידע יש לנו, ואנחנו יודעים שבודדים. תסתכלו בתמונה הזאת, שבאתי אותה, שמראה בעצם איך האנשים מגיבים לצליבתו של ישו, אבל אפשר לראות פה את כל החתך הזה, אתם רואים רומאי, חייל רומאי, אתם רואים יהודים מסכנים כאלה עניים, במיוחד המשפחה ואימא שלו וכל האלה שהיו מסביב. ואתם רואים גם אנשים שלבושים בלבן, כמו כהנים, למעמד היותר גבוה. אז כל אחד מהסיבות שלו התייחס לישוע, קיבל אותו או לא. הסעודה האחרונה. בחרתי להביא לכם, יש הרבה ציורים של הסעודה האחרונה, אבל זה הציור, תודה, מפורסמים ביותר של ליאונרדו דה וינצ'י, בין הרנסנס, ציר את זה 1500 שנה אחרי האירועים של ישוע, ובו תיאר את הסעודה האחרונה עם תלמידה. אנחנו נפסיק בנקודה הזאת, יזו שתצאו להפסקה. אני רק מזכירה לכם, דיברנו על ציר הזמן, מה זה נקודת האחד, שם מתחיל לידתו של ישוע, על שלטון האימפריה הרומית וארץ ישראל בתוכה, ובתוך ארץ ישראל, בעיר נצרת, גדל לו הילד שיהפוך להיות לנער, שיהפוך להיות הנביא, המטיף, מחולל הניסים שנקרא ישוע. נמשיך עם ישוע, נראה מה קרה, מה הביא לסופו, לצליבתו, מה הם האירועים שהביאו והפכו את הנצרות לדת האימפריה הרומית. אז עוד קצת זמן ונחזור. ביי ביי.
שלום, חזרנו. תודה שנחתם בהפסקה. אנחנו חוזרים לאירועים, להמשך האירועים של ישוע, והפעם נתעכב כבר בכניסתו לירושלים. אנחנו מדברים שבערך בשנת הצליבה, אנחנו מדברים על שנת 29-30, ישוע בעצם נכנס עם התלמידים שלו דרך הר הזיתים, לפי המסופר בברית החדשה. הוא נכנס לירושלים ורוצה לחגוג את פסח. באותה תקופה עולים לרגל, כמו שעשה בילדותו, עולים לרגל פסח, כאחד משלושת הרגלים. אבל לפני הכל מסתכל על בית המקדש, מהר הזיתים. אגב, יש תצפית יפהפי עד היום על בית המקדש, להר הבית היום. והוא בוכה, והוא אומר, אתם לא יודעים, בית המקדש הזה לא יתקיים יותר. לכן הנבואה הזאת, כפי שאנחנו יודעים, זה יתקיים 40 שנה אחרי מות צליבתו, הוא באמת נחרב בית המקדש. אם הוא היה נביא, האירועים האלה שמסופרים על ישוע, בברית החדשה, וזה נכתב אחרי. אז אי אפשר לדעת אם הם ניבאו, שבעקבות מה שהיה, הם כתבו את הדברים. אבל זו הייתה הנבואה שלו. אבל זה לא עיקר הסיפור. עיקר הסיפור שיורד לבית המקדש, הוא אומר, הכל יקרה בגללכם. מה אתם עושים? מה סחרה? מה אתם מוכרים? הימים הם ימי פסח. אנשים מוכרים קטורת. מדברים על פולחן, פולחן שנסע לערב. בבית המקדש מוכרים קטורת ומוכרים זבחים ומוכרים קבצים ואני רוצה לתאר את הריח והמסחרה וכל מה שהולך שם ומתנות לפסח, כן? הכל מוכרים שם, יין. והוא מתעצבן שזה קורה בבית המקדש. כהנים לא אוהבים שהוא מסובב ככה, זורק דוכנים ואומרים לי זה איש ואומרים לו זה ישוע מנצרת, המקור מנצרת, לא יודע, זה משמות משפחה, ואומרים איפה באת, מאיזה מקום באת, ולא אוהבים את זה, ושמים עליו עין. בינתיים ישוע הולך עם התלמידים שלו, יושב בסעודה האחרונה, שוב אני אומרת, זה ציור שציר אותו ליאונרדו דה וינצ'י, אנחנו מדברים על 1,000 שנה אחרי ימי ישוע, לא נשאר דיוקן אמיתי של ישוע באותה תקופה. לא היו הרבה אנשים שהאמינו בו, ומן הסתם אין לנו פסלים או ציורים מאוד מיוחדים כמו שיש לקיסרים או אחרים, כן? וקוראים את 12 התלמידים שלו, ויש עוד סיפורים אבל לא ניכנס מפאת קוצר הזמן. אומרים שכשהוא עכשיו נזכרתי מה רציתי להגיד לכם, בזמן הסדר, כמו כל סדר, הוא מחלק את היין, כמו שסבא או אבא כשמוצאים סדר מחלקים יין, מוזגים יין ומחלקים את זה בין כולם, ואוכלים המצה, אותו דבר הוא עשה. הוא אומר להם, זה המפגש האחרון שלי איתכם, אני מחלק איתכם את דמי, זה היין, את גופי, חותך, או מה שהיה המצה, הלחם, שלא תפח, כן? כיהודי, אז הוא מחלק את זה בין התלמידים, וזה יהיה גופי. הוא גם אומר להם כל מיני דברים, מנבא לשניים המקורבים אליו, ומה יקרה איתם, ומי יורדים אחרי הארוחה להליכה. באזור נחל קדרון, שם נרדמים ארוחה בשנה, אוכלים עוד דברים חוץ מהיין והלחם, ושם כבר תופסים אותו, אומרים שבהתחלה הוא עבר לידיים של הכהנים, ועושים לו משפט מהיר, מה אתה אומר בין אלוהים, ישיר שקר, ואותם כהנים עושים אותם לרומאים, שהרומאים מוצאים שלא רק המשיר שקר מהם מפריע להם שהוא מדבר על מלכות שמיים, וזה מרד ברומאים. זה הסיפור. ולכן הם עושים לו משפט, למי ששופט אותו הנציב, ככה לפי החוקים הרומיים, והמוות הוא בצליבה, קודם כל עליו לקחת את הצלב, לא אומרים מקטר, מקוצים, והוא כבר מדמם, ומקים אותו, מתעללים בו חיילים, ובסוף הוא עובר לפי הסיפור הנוצר 14 תחנות, שבכל תחנה קורה לו משהו, שלוש פעמים הוא נופל לו הצלב, הוא צריך לצאת את הצלב עד חוץ לעיר, ושם צולבים אותו. אמרנו, צליבה זה עונש שנעשה לכל מי שמורד במלכות, האשימו אותו, כמו שאמרתי, שהוא מורד במלכות, מלכות שמיים. חטא הנוצרים, אם ילבישו את זה עוד סיפור, זה שישו בעצם במותו, הוא חיפר על כל החטאים של כל האנושות, מאז חטאו של אדם, האדם הראשון, אדם וחווה, וכל העניין של כפרה וחטאים, זה כמו שישוע עשה בעצם גם ההמשך של המוסד הנוצרי יחפר על חטאים של מאמינים.
אבל זה לסוף הסיפור אחרי שנצלב, הוא מת אחרי כמה ימים, זה מוות שאתה מתייבש מהר לאט לאט. הוא נצלב עם עוד שני גנבתו, הגנב הרע, הגנב הטוב זה שהכיר בישוע. בודקים שהוא אכן כבר לא בחיים, דוקרים אותו שוב, חיים הוא מהי עושה את זה, שפך אחר כך גם למאמין בישוע. ובסופו של דבר קוברים אותו, קוברים אותו, ואין למשפחה כסף, אבל המשפחה ענייה. ואימו, יחד עם אנשים שהאמינו בו, מנקים את גופו. וכמו יהודי, שמים לו את הכריכים, ומקבל חלקה בקבר של משפחה יהודית שמאמינה בישוע. הם לא נוצרים, מאמינים בישוע, ברעיונות שלו. אבל מה, כשבאים לבקר אותו אחרי שלושה ימים, הוא מגלים שקבר פרוץ, ואין גופה. זאת אומרת, ישו קם לתחייה. הסיפור שהוא קם לתחייה, 40 ימים הוא מסתובב בין המאמינים שלו, 12 תלמידים, אחר כך הוא עולה לשמיים מהר הזיתים. אז הנה הציור שמספר את הצליבה. כאמור, לא נשאר תיעוד אמיתי של הצליבה, כיוון שלא הרבה האמינו ולא היו ציירים. זה אירוע מאוד שולי בהיסטוריה באותה תקופה שזה קרה. כל הסיפור התעצם רק לאחר מותו ולאחרי שנים. כאן אתם רואים שהוא קם לתחייה, מסתכלים איפה הוא ורואים את המלאכים והמלאכים מצביעים, יש עולה לשם. אז הכל בסדר, אז איך מפה לקחנו את הנצרי? זאת אומרת שבעברית אומרים נצרי, נצרי בא מנצרת. מבחינת הנוצרים זה קריסט, קריסט זה המשיח, כן? אז מי שמאמין הוא קריסטיאני, הוא מאמין במשיחיות של ישו. בקיצור, מכאן קורה דבר מאוד מאוד מסוים. הקבוצה הזאת שמינה בישו ממשיכה דרכו, לוקחת את המנהגים הראשונים, התבילה, כמו שיוחנן המטביל, הארוחה הזאת, קוראים לזה ארוחה משותפת, ארוחת הלחם והיין של ישו, ומקיימים את זה חוץ מהיהדות, הם מקפידים על ברית מילה, חגים, אבל מוסיפים איזה שני מנהגים. בהתחלה הם חיים בירושלים, במקרה הקהילה הירושלמי, היהודים לא אוהבים אותם, אתם מוצאים אותם מתוכם, אבל אחד מהיהודים האלה שבא מטרסוס שבסוריה, כמה שנים אחרי צליבתו של ישו, הוא לא הכיר את ישו, נשלח על ידי הכהנים, ההנהגה היהודית, איפה עדיין קיימים כאלה כיסים של מאמינים כאלה משיחים. ואומרים שתוך כדי אחד המסעות שלו לחפש כאלה, וכמובן להחזיר אותם למותר, הוא חולם חלום. וישו אומר לו, מה אתה עושה? למה אתה לא מאמין ב... מה אתה עושה לאנשים שמאמינים בי? הוא מקבל את, את אמונתו, את משיחיותו של ישוע. והוא אומר דבר כזה, תראו, כל עוד החבר'ה שלנו, המאמינים, יישארו עם ישו, שיחה ביהדות, הם לא, זה לא ילך, זה לא, הם לא יישארו, לא יישארו ליותר מדי שנים. מה גם שהדת היהודית היא דת קשה, עד שמתגיירים. אז בעצם מי שרוצה להתקבל אלינו צריך קודם כל להתגייר, אם זה מדובר על עובד אלילים. אחר כך צריך להתנצל, זה מסובך. צריך לעשות נתק בין יהדות למאמינים האלה בישוע. ולכן הוא אומר, מעבר למנהגים האלה, הנה תמונתו של אותו פאולוס, שנקרא פעם שאול לתרסי, הופך להיות לפאולוס, והוא לא הכיר אישית את ישוע, הוא לא היה אחד מתלמידיו, הוא בעצם קובע שכל מי שנוצר, מי שמאמין בישוע הוא בתורתו. זאת אומרת, תורת החסד, התורה הזאת שדיברנו על הרעיונות, אהבת האויב וכל הדברים האחרים. מלכות שמיים, הוא לא חייב לקיים את מצוות היהדות, לא חייב לעבור ברית מילה, הוא יכול גם לאכול טריפה, זאת אומרת אוכל לא כשר. בעצם הוא מנתק את חוני היהודים שקימות את הדת היהודית והאמינו במשיחיותו של ישו מהיהדות, ובכך הופכת לדת חדשה, הופכת אותה קט לדת חדשה שנקראת נצרות. אז יש לנו נצרות, הנצרות מיהדות, וזה קורה בערך, אנחנו מדברים עדיין על המאה הראשונה לצפירה, סביב קצת לפני החורבן פחות או יותר, והנצרות בעצם עכשיו פתוחה לכל קהל שרוצה להאמין בה. תראו לב, כל אחד, נורא קהל, צריך לעבור תבילה בשלב הזה, לקבל משהו אותו של ישו, ואתה נוצרי. אתה
אתה צריך לקיים תרי"ג מצוות ולעבור את כל הגיורה ותרי"ג מצוות. שים לב, זה הרבה, הרבה מצוות ביהדות שאתה צריך לקיים. אז זה לא זה, כן? אתה יכול מהר מאוד להתנצר, וזה קל. זה אחר, למי שמחפש משהו אחר. והנצרות צריכה להתפשט בקרב עובדי אלילים, בכל רחבי אימפריה הנוצרית. הוא מגיע גם לרומא ולמקומות אחרים. אגב, פאולוס עצמו, הוא נתפס, הוא יצא מיהודה, מטיף לנצרות, והוא נתפס והוצא להורג בחריטת ראש ברומא. התלמיד הכי מקורב לישוע, שהיה פטרוס, עוד מהימים בכנרת, הוא גם הוצא להורג, הוא גם נתפס, הוא בא לרומא, והוא רק מבקש, אל תצלבו אותי כמו האדון שלי, אדוננו ישוע, תצלבו אותי הפוך. על המקום הזה שצלבו את פטרוס, זה המקום של הכנסייה הקתולית, הוותיקן, איפה שמיים נמצא אפיפיור. על הכנסייה הקתולית באפיפיור בשיעור אחר. אז מה קורה לנצרות באותה תקופה, מפאולוס ואחריו? אז הנצרות נרדפת, אמרנו, גם פטרוס וגם פאולוס. רצו להורג, שהיו תלמידיו של ישו, אחד תלמיד של ישו ואחד מטיף של דרכו של ישו. הם רצו להורג בכל מיני דרכים, רצו להורג באמפי. קשה היה ליהודים, לנוצרים האלה היה בשבעתיים, הם קיבלו את הדת שהם בסתר, תחת לאדמה, במקומות של קברים, זה היה הכי בטוח, היה להם כנסיות, נקרא את זרוק הקטקומבות, מתחת לרומא, מתחת לרצפה, כן? היה קיסר אפילו במאה הרביעית לספירה הנוצרית שלנו, הוא רדף אותם כל כך, זרק אותם לתוך הקוליסאום, הקוליסאום הגדול ברומא, ושם זרק אותם לחיות הטרף. זה נורא, עונש נוראי. מי שבקר היום בקוליסאום יכול לראות את הצלבים לזכר אותם מונים שקוראים להם מרטירים, שימו את הדת המצרית. אבל כל זה נמשך עד 324, ואז קיסר אחר, שם קונסטנטינוס, שבא אחרי דיוקלטיאנוס, חלם חלום, היה לו קרב מאוד מאוד חשוב נגד אויביו, והוא אמר בחלום ישו, כמו שקרה לפאולוס, בא אליו בחלום ואמר לו, אני מביא לך את הקרב, הקרב הזה אתה מנצח. אז קונסטנטינוס אמר, אם אני את הקרב הזה זוכה בו, אני הופך להיות, אני הופך קודם כל מפסיק את הרדיפה אחרי הנוצרים, ועוד לא חושב להתנצל, זה ייקח לו קצת זמן, הוא לקראת סוף ימיו, אבל אני אהפוך את הדת הנוצרית לדת האימפריה הרומית, שכאמור הייתה דת אלילית. לכן זה מה שקרה. הוא מכריז על הנצרות כדת המותרת באימפריה, כמו שהוא זכה בקרב אגב, והנצרות הופכת להיות דת רשמית, ואפילו הוא מתנצר בעצמו. הוא מקביל, עובר את התפילה, והופך להיות נוצר קונסטנטינוס. אמו אלנה היא זאת שמגיעה לארץ, מחפשת אחרי השרידים של ישו, וכל זה קורה 324 שנים, אם תרצו אחרי חייו, אז 300 שנה אחרי ישוע. זהו, הגענו, אז האימפריה הרומית הופכת להיות דת הנוצרית, ונמשיך את השיעורים הבאים, שנדבר על לידת אירופה הנוצרית, מה קורה בעקבות זה שאירופה הופכת להיות נוצרית. כל האזור הזה שהיה בשליטה רומית הופך להיות נוצרית. אין יותר מקום לאלילים. אבל זה סיפור אחר, קצת על הדת. הדת הנוצרית בעצם מחולקת לסקרמנטים, שבעה סקרמנטים שזה שבעה טקסים מקודשים. אנחנו נדבר על שניים מהם, וזה הטבילה שדיברנו עליה קודם, וסקרמנט הלחם והיין. אז בואו נתחיל עם הטבילה. הטבילה אומרת שזה טקס התארות גופנית ונפשית. ברגע אתה עושה את אותו מנהג של ישו על ידי יוחנן המטביל, אתה זוכר יפה, כן? ובעצם מי שנוצרי מכין את עצמו לחיים החדשים. בדרך כלל מי עובר את הטבילה? זה תינוקות. תעקבו אחרי הסיפורים של מלכי אנגליה, נסיכים הקטנים שנולדו, אנחנו עושים להם טקס טבילה אחרי איזה כמה שבועות, אמא קצת מרגישה טוב. דומה קצת לברית מילה, רק לא חייב להיות 8 ימים, נותן להם קצת יותר זמן, אבל הוא תינוק. או נוצרים חדשים, למשל יהודים בהיסטוריה שהולצו להתנצר, מלצים אותם לעשות טבילה. יש הגני טבילה, או טקס שמטפטפים מים קדושים, אגב אומרים שזה מהירדן. אגב, באים לכאן המוני תיירים, לא בימי הקורונה, להיטהר במי הירדן, אומרים שזה חוויה. פשוט מים קרים, שיח חום, אבל לא משנה. זה ההרגשה שלי, ואני לא יכולה להגיד כלום. זה כמו שאני באה לכותל ומרגישה משהו מאוד מאוד טהור, נכון? אז נגד אמונה אנחנו לא מתווכחים.
לגבי לחם היין, המאמין מקבל מקום על לחם, זה מצית כזאת שהם מכינים, המסגרת, היתורגיה זה נקרא, הטקסים המקודשים של הנצרות, ויין, מטפטפים יין, ואומרים שזה בעצם דמו של ישו, כמו שהיה בסעודה האחרונה. הם גם קוראים תפילה לפני ואחרי, וזה נקרא מיסה. הרבה פעמים אנחנו באים לכנסייה, מי שנכנס לכנסייה, ורואה שאומרים לכם, תהיו בשקט, עכשיו יש מיסה, אז יש תפילה. תפילה עם שירים, והטקס עצמו. כולם קוראים לפני הקומר, הקומר הוא איש הקשר שמביא, ומדמה את כל הטקס הזה, כמו הסעודה האחרונה של ישו. וזה מטהר, לרוד האדם. יש גם סקרמנטים אחרים, זה הוידוי, והוידוי האחרון, והאישוש, והנישואים, אבל לא ניכנס לכולם. חגים. יש שני חגים עיקריים שכל העונה על מהנוצרי, יש המון המון חגים אחרים לזכר כל מיני קדושים. אז חג אחד זה חג המולד, לזכר לידתו של ישו, כמו שאמרתי, נשיאת המולד בבית לחם, שם מתחילים את החגיגות, ובכך כל העולם. שימו לב, בארץ, בשנים האחרונות הולכים לראות מקומות כאלה של בין 24 ל-25 בערב, כדי לראות עצי השוח. לכן הבאתי עץ השוח מתמונה של עץ השוח מנצרת. והשני נקרא חג הפסחא, שמציינים מצד אחד את הנורא מכל, את הצליבה של ישוע, אבל גם את חייתו. יש לזה משמעויות כפולות לחג הזה, עצב ושמחה. ויש גם לזה, תלוי גם בזרמים הנוצרים השונים שהתפתחו עם השנים, גם תאריכים שונים, גם חג המולד אצל רוב הנוצרים נחוג בין 24-25 ואצל אחרים בשישה בינואר. ככה גם טקס הדקלים, כניסתו של ישוע לירושלים, הר הזיתים, רואים כל הסיפור הזה, הארוחה האחרונה, התחנות של ישוע, אז כל זה נחוג ומצוין בפסחה. יש כאלה בעולם הנוצרי שמציינים את זה או כשבוע שלם, או כיום מיוחד עם ביצים ושוקולדים כאלה, ביצי שוקולד או ארנבות משוקולד עם משמעויות. כמובן בנצרות יש את האני מאמין, כל הקרדו, הקרדו הנוצרי כולל הנוצרי מצהיר על אמונתו באל אחד, מה שמתגלה בשלוש פנים, האב, הבן ורוח הקודש. ולקחתי את הקטע הזה מתוך ספרות חיצונית, אבל הכל מבוסס על מה שנכתב. נקבע אחר כך בנצרות על ידי הכנסייה, ואכן כשאתם רואים נוצרים במיוחד במשחקי כדורגל עושים את התנועה הזאת של השילוש הקדוש, זה זה, כן? זה לא רק הצלב, גם לצלב יש ארבעה חלקים, אלא השילוש הקדוש אומר האב, הבן ורוח הקודש, וזה בעצם אלוהים אחד שמתגלה בשלוש פנים. אחד מהם זה הבן, והבן זה ישוע. ואחרון, אנחנו כמעט לקראת הסוף, זה הברית החדשה, זאת אני מחזיקה בעצם תנ"ך שיש בו בתוכו את הביבליה, זה הביבליה מבחינתם, הביבליה הקדושה, בתוכה יש את התנ"ך, מבחינתם זה הברית החדשה, ובסוף יש את הברית הישנה. בברית הישנה יש 27 ספרים, ובו סיפור חייו של ישו, ודברים שקרו גם אחרי מותו של ישו. תחייתו, סיפור המכתבים של פאולוס, אותו שאול התרסי לאחרים, ועוד ספרים שקשורים לתחילת הנצרות. מה שרציתי להראות לכם עוד, שמבחינתם הברית החדשה היא, זאת הברית החדשה, והתנך שם זה הברית הישנה, ותכף נגיד את זה בהקשר היהודי. וכאן הגעתי ליחס היהודים. הבטחתי את זה מזמן, ואם לא, אז אנחנו נעשה את זה קצר. אז ישראל האמיתי. בעצם הנוצרים אומרים דבר פשוט, הם אומרים, היהודים היו העם הנבחר, ככה כתוב בתנך, ככה כתוב בברית הישנה. אבל ברגע שהגיע את ישוע, והם לא קיבלו את משיחיותו, לא, הם פורט איתם ברית חדשה עם מישהו אחר, עם ישוע. רק מי שמאמין בישוע הוא בעצם שייך לברית החדשה. לכן גם זה גם משמעויות של שני הספרים. אז מה עושים עם היהודים, אלה שהאמינו, מאמינים עדיין רק בברית הישנה, רק בתנך? היהודים יוכלו להמשך דתם, אסור לפגוע בהם אגב, אסור להרוג אותם, הם צריכים להתקיים. אגב, עובדי אלילים רוצים להורג, כן? בהמשך הם מחזירים להם כל מה שעשו להם, הם רוצים להורג. אך אלה היהודים יחיו בתנאים משפילים, זאת אומרת, נשאיר אותם בחיים, אבל בתנאים משפילים. עדות לצדקת הנצרות, הנצרות בעצם צדקה. אפילו במשיחיות בנבואה של ישוע, שחרב בית המקדש. חטאתם, הנה, נחרב לכם בית המקדש. אז
אתם תחיו ב... אז מה זה אומר בתנאי מעליבים? סימון של יהודים, כובע מצחיק כמו שאתם רואים פה, זה כובע ליצן, לפעמים שמו עליו איזה כדור כמו פונפון כזה, בולט ומצחיק וקל לזהות אותם בכל מקום. יהודים הרבה פעמים גם שילמו על זה מחיר, זאת אומרת, העמך הוציא אותם להורג מכל מסיבות, כל פעם שהייתה מגפה שם את היהודים. נכון, אמרו שיגנו עליהם, אבל לא תמיד יגנו עליהם, לא תמיד הכנסייה והמלך יגן עליהם, זה מה שקרה. אבל זה שוב, בשיעורים אחרים. אבל הכל מתחיל מהעניין הזה שהיהודים יחיו בתנאים משפילים, תמיד באזור הפחות טוב בעיר, תמיד פחות פרנסה, תמיד לשלם עוד מיסים. ועוד חוקים, איסור החזקת עבדים, בתקופה הראשונה אפילו איסור הכניסה לירושלים. הדימוי הכי טוב בבחינת האומנות זה הדמות הזאת, שתי דמויות של האקלסיה והסינגוגה. בעצם האומנים בתקופה הבאה, שנקראת תקופת ימי הביניים, בתקופה שאחרי האימפריה הרומית, אומנים שתראו דמויות שמייצגות רעיון, זה לא אדם, זה לא אישה כפי שהיא, אלא הרעיון. הרעיון מאחרי הפסל הזה אומר האקלסיה, זקופה, מנצחת, עיני הרואות, כן? מוזיקת הצלב. עוד שהסינגוגה שמסמנת היהדות, עיני הקשורות, היא עיוורת, לא קיבלת משוחררותו של ישו, היא מושפלת, וכך היא תישאר, מגיע לה. וכך אנחנו רואים את האקלסיה והסינגוגה. אגב, זה שמות גם אקלסיה, זה שם של כנסייה בלטינית. סינגוגה זה הפך להיות שם של בית כנסת, כן? אפשר לראות סינגוגה ואקלסיה בכל מיני דמויות. אגב, זה נקרא בשפה האומנותית, זה נקרא טריבוטים, כן, הטריבוטים שמייצגים, פס שמייצג רעיון, ואנחנו יכולים לראות את התמיד, איפה שתראו אקלסיה וסינגוגה, אקלסיה זקופה, הסינגוגה מושפלת בתנועה. כמובן, הסינגוגה היא היהדות. אז שכחתי, מה ביתרון אחידה. אם היה כתוב שפה נגבר משה בן חתואל מת בשנת 30 לפני הספירה, 30 לפני הספירה, לא ידוע עדיין, ש... נכון, שיש שם הולד, אתה יכול לדעת שזה 30 לפני הספירה, וזה הפתרון. אז גם את זה פתרנו? שירה, רק מתנה. עוד קצת אני מסיימת, הכל בסדר. אתם איתי, נכון? עליכם לסרוק את הברקוד ולמיין את האירועים. אירועים בחיי יהושע ואירועים בחיי הנוצרים הראשונים. זה הכל. מאוד פשוט. איך תראו את הפעילות, את דף העבודה? אתם תראו את זה ברגע שתסרקו את הברקוד, או שתלחצו על עמוד 59, מה שכתוב בכחול, אז אתם תיכנסו לקישור מתוך החוברת הנהדרת של צילה שמילוביץ' שכתבה את הפעילות הזאת עבור התלמידים. אז הכרנו את ישוע, ראינו שישוע חי בארץ ישראל תחת האימפריה הרומית, ראינו שהיה יהודי, שנולד כיהודי, חי כיהודי, מת כיהודי, בתקופה של רצון לתקווה חדשה, חיכו לתקווה חדשה, הזאת הגיעה, אבל שילם על זה מחיר, הוציא אותו להורג, הרומאים, בצליבה. מי שיהפוך את האמונה, את הרעיון הזה של ישו לדת, דת שתשלוט על כל העולם הנוצרי, בהמשך, כל העולם, רוב העולם המונותאיסטי, המאמין באל אחד, זה יהיה אותו פאולוס, שהפוך את אותה כת קטנה של ישוע לדת. הדת הזאת יש בסקרמנטים, הסקרמנטים העיקרים זה טבילה, והברית החדשה. ראינו שברית התבילה והמיסה, או טקס היין בעליכם, סליחה, הברית החדשה זה הספר, שני החגים העיקריים, חג המולד וחג הפסח. אני מקווה שיהיה לכם מעניין, למדתם דת חדשה. יש לנו גם יותר מ-100,000 תושבים נוצרים בארץ שלנו, בעיקר באוכלוסייה הערבית, אז צריך להכיר אותם. זה חשוב, אנחנו חיים בארץ ישראל. כל טוב, אני נתראה גם בשיעורים.